זהו חלק 2, המשך הסיור. אנחנו מצליחים לראות מצעדים שנעשו באותה תקופה. ואקדחים מהתקופה. לראות תוכניות. להורג זו בעצם הרשימה מה כל דבר שראינו בתחילת השקופית הזו. Kompaktowy przeżytowy. W tym okresie, rok 40,
pieniądze z zagranicy, które przechodziły z Węgier do Polski. Rozmaici końcy czy kurierzy u nas się meldowali. Było fasło takie, że przychodzi Emilia, ja nikogo nie znam. Tomko z Oczelinu, Hedewa Kudem. פברואר 1940. של הצבא, של מה שבעצם קיבלו. 23 למרץ 1940. ושתיים ליוני 1940. אותו קרון של סלבטור שראינו קודם לכן. קרון שהוביל לאזור סלבטור. 1 לספטמבר 1940. של האזור שנקרא ג'נרל גוברמן. הכבוד שהגיעו אל קרקוב. תמונות של החיים היומיומיים בקרקוב. רחוב בשטובה, שלט. חוט הזמנים של הרכבות. רכוש יהודי. שהוחרם ויושב כאן בתוך המוזיאון עצמו. רואים פמוטים של חנוכה, פמוטים להדלקת נרות של שבת, מסגרות, שעונים, פטיפון. הגענו ל-20 למרץ 1941, גם כאן יש לנו חותמת מאותה תקופה. רחוב אסטרי, רחוב קרקובסקה, רחוב קופה, איפה שבית כנסת איזק נמצא היום, ג'וז'ובה. בצנובה, רחוב הנהר, ביצה מוסטובה.
כל השלטים המקוריים של הרחובות, רחוב שפנה, רושצ'ה, מקובסקה, לוביץ', שוינטה אוגוסטיאנסקה, מאוד קרוב לאיפה שהיינו גרים פעם. זובה, אסטרי, קופה, קרקובסקה, פודוואה. פודודצקה. חופשירוקה. אחד מהסרטים דיברנו על כיכר הכיסאות. גשר המפורסם. כמו שרואים יש הבדלה עבור יהודים ועבור אלה שאינם יהודים. הרשו להם לסחוב. עיקר ברווזים, אותנטי מאותה תקופה. כיסאות שהיהודים התבקשו להביא ואחרי זה בנו בעצם משהו שהוא מונומנט שנקרא כיכר הכיסאות. תמונות ותמונות אותנטיות מאותה תקופה. ממשיכים בסיור. ב-23 למרץ 41. בניית החומה של הגטו. של בניית החומה והן שחזור של איך החומה הייתה נראית.
את החומה בנו בצורה של לוחות, לוחות ברית. היום אנחנו בעצם בערב שמחת תורה. התאריך הוא 21 לעשירי 2010. גטו. רואים את הכניסות, שער הראשון, השני, השלישי והרביעי אל הגטו, מיקום של בית החולים, מרכז הילדים, השליטה היהודית שישבה בגטו. ברקע אנחנו יכולים לשמוע את תפילת הקדיש. כמו שהוא נראה בזמנו. אוסקר שינדר על הסוס שלו, מכתבה שלו. בעצם הייצוא של אסירים, מחבטות והכל שבוצע פה במפעל על ידי יהודים. פחות או יותר זה מה שנשאר. של אלה שניצלו בפרק.
בתוך החדר שהוא בעצם מסביבו יש את הכלים והמחבטות. היום יום בתקופה כרזות נאציות טבח בקטין שעונים מהתקופה, כובעים ומגבעות מהתקופה, ביגוד תקופתי, ארון תרופות, רקמות, סמלת נישואים, הלבשה תחתונה ופורצלנים. של הגטו 13 עד 14 למרץ 1943 האזור שלה כחומה אמיתית נמצאת ברחוב אחר בקרקוב פלוס
פלאשוף 42 עד 45 כפי שרשום על הקיר ההרגשה הראשונה הייתה מזעזעת זה פלאשוף דעות הטייל המחושמלות העבודה במחצבות המצבות שהושמו כשביל או דרך צעצועים בני אותו זמן תמונה ללא מילים עוד מקום להחתמה תקופה הרוסית חלק הרוסי והקשר למלחמה
כמה דקות להתייחד עם החדר הזה. חדר מאוד מאוד מיוחד. בו נרשמו משפטים על הרגשות, תחושות של יהודים באותה תקופה. הציק אותי במפעלו למרות שידע ששום תועלת לא תצמח ממני. כעבור רגע הצטרפנו אליו, כששרנו שכחנו את האימה. לא היה לי ממה להתקיים, הוא מסר לי כמה סיגריות על מנת שאמכור אותן, אך התחלתי לסחור, ואיכשהו שרדתי. פינינו שלג מן הרחובות, זה מספר שעות, נערים לעגו לנו וזרקו לעברנו אבנים. הוא הבריח אותם ואחרי זה כיבד אותנו בתי חם. זרעתי בסתר, צרור קטן, נפלו ממנו כמה קרומי לחם, התכופפתי ברגש תודה ולקחתי אותם. אחותי הגדולה רצתה לטפל בי, אבל כן התנדבה לצאת במשלוח. מכונות ירייה. תודה שהצטרפתם לסיור, מקווה שהפקתם ממנו תועלת. אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה ברגע שאני מעלה סרטים חדשים לערוץ שלי. שוב תודה לכם ויום טוב.